שלום חברים, תודה שבחרתם להשתמש ב-Math Apple Blocker, האפליקציה שתעזור לילדים ללמוד חשבון ואנגלית. נתחיל. נלחץ על כפתור האפליקציה. לאפליקציה הזאת אנחנו צריכים 3 הרשאות מיוחדות, אישורים מיוחדים. האישור הראשון הוא אישור להצגת חלון קופץ מעל אפליקציות. נלחץ ונאשר אותו. האישור השני זה הצגת חלונות קופצים, ככה זה בשיומי, 2 הגדרות. לאחר שאישרנו, נלחץ אחורה ונקבל את גילוי הנאות וההסכמה המדבר על שירות הנגישות. שירות הנגישות זה שירות שבעצם תופס את האירועים של פתיחת אפליקציות אחרות. נאשר אותו ונעבור למסך האישור של האפליקציה, הפתיחה. אפשר לראות פה כל מיני דברים, מה שמעניין אותנו זה האפליקציות שהורדת בשביל האפליקציה שלנו. נלחץ על זה. ניתן לראות שכעת השירות הזה קבוי. נלחץ על קבוי, נקבל פה 2 אפשרויות. הראשון זה שימוש באפליקציה והשני זה קיצור דרך שמוסיף איזה משהו קטן למטה, לא צריך את זה. אנחנו נלחץ על העליון על שימוש באפליקציה ונאשר אותו. שיומי דורשת שנקרא את אישור ל10 שניות, נסמן פה וי קטן שאישרנו ונלחץ אישור, נחזור פעם אחת אחורה, פעם שנייה אחורה, נראה שהוא פועל, ובפעם השלישית חזרה לאפליקציה שלנו וזה כל האישורים שצריך. נעים מאוד, אפליקציית Math Apple Blocker. אפשר לראות בצד שמאל את All Apps. All Apps בעצם מציג לנו את כל האפליקציות אשר מותקנות על המכשיר. מתוכם נצטרך לבחור איזה אפליקציות אנחנו רוצים שיחסמו. יחסמו בעצם תקפוץ שאלה כדי שהילד יוכל להשתמש באפליקציה. לצורך העניין בוא נבחר פה את ג'ימייל, את יוטיוב, מסאג', טלפון. כמובן שבאפליקציות של הילדים אפשר לבחור, יש פה חיפוש למעלה ואפשר למצוא את מה שמתאים לנו. קנדי קראש, יש פה, קנדי קראש. מעולה. כפתור שני, אפשר לראות את האפליקציות אשר בחרנו לחסום. כמובן שבכל רגע אם התחרטנו, אפשר ללחוץ על פח האשפה, והאפליקציה הזאת תימחק. המסך השלישי הוא מסך ההגדרות Settings. אני אציין בשלב הזה שהאפליקציה עצמה עובדת בעברית, אבל ההגדרות פה הן באנגלית. גם אנחנו צריכים לדעת אנגלית. יש לנו פה אפשרות למעלה להגדיר כניסה לאפליקציה הזאת, אפליקציית ההגדרות עם סיסמה, אפשר לכתוב פה סיסמה וכמובן לאשר אותה. לאחר מכן אפשר להוסיף את שם הילד, אני ממליץ, דור, הילד שלי. כמה זמן האפליקציה בעצם תיפתח אחרי שעונים בתשובה נכונה. ברגע שהילד ענה תשובה נכונה, יש לו זמן משחק חופשי, לכמה זמן שתגדירו, אני אוהב לעשות את זה לעצמי, אז אני מגדיר 2 דקות. אפשר לבחור פה מבין פעולות החשבון שרוצים ללמד את הילד, בין אם זה כפל, חילוק, בין 0 ל-10, זה אומר שיהיה תרגילים של בין 0 כפול 1 עד 0 כפול 10, 1 וכל הדברים האלה. הילד שלי כבר קצת יותר בוגר, ניתן לו תרגילים של מ-4 עד 10. חיבור וחיסור, וגבול גבוה, גבול עליון של עד 100, ואפשרות לעברית ואנגלית ב4 רמות שונות. כמובן שאחרי שסיימנו, בשביל שכל הדברים ייכנסו לתוקף, צריך ללחוץ למעלה על כפתור ה-Save, ולקבל פה הודעה שהכל נשמר. בכל שלב שתרצו אפשר להיכנס לכפתור ה-Permission, ולראות את כל ההרשאות שנתתם, ואם משהו לא מוצא חן ביניכם, תבטלו, אבל אז האפליקציה פשוט לא תעבוד. נתקעתם, לא עבד לכם, אפשר ללכת למסך העזרה ולראות סרטון כזה וסרטונים למכשירים אחרים, על ידי לחיצה על אחד הכפתורים, או לשלוח לנו מייל במייל שמופיע למעלה. נחזור לראות את האפליקציות שבחרנו לנעול. בחרנו לנעול את ג'ימייל לדוגמה. בשלב זה סיימנו, ובכל פעם שנבוא להיכנס לג'ימייל, בעצם תופיע לנו שאלה, אי אפשר להעיף אותה, אי אפשר לאכוף את זה, בעצם כל פעם תקפוץ לנו שאלה, עד שלא נענה, אי אפשר להיכנס לתוך האפליקציה.
במידה וטועים, יש הסבר. עוזרים לילד בעצם למצוא דרך, יש פה כמה שלבים, עד שהוא עונה תשובה נכונה. ברגע שיש תשובה נכונה, האפליקציה נפתחת, ובעצם עכשיו היא פתוחה לזמן שהגדרנו. מקווה שתהנו ושתהיה למידה, ושנגדל פה דור שלם של ילדים, קצת יותר פיקחים בחשבון, שאוהבים את המקצוע, דרך שילוב של משחקים. תודה רבה שצפיתם.